ויהיה ויבוא מספד לזור שנישתי קרוק שנישתי קרוק יא יאללה היום שם, בביתר, עד היה להחזיק, צריך להחזיק את האוכלים. היום שבוסס היה אוכל את המאפות. עשה קידוש, מציא אותה ויחל קצת. ועבר לבחורים, ומה אתה עושה לבד? כל הסנס משם עשה. כל השנים שם. זה מהמצפס. בשתיקה, אבא. אחר כך אמר לו, דבסטן חומי צידו קדין. הוא אמר, זה הדבר היחידי שעודד אותי, ככה אמר לי על מבין. יפה מאוד. אבל כשמדם אני יושב שעה וחצי בשתיקה, אז יש גיוון את זה. המקום ינחם אתכם בתוך שער המצב ובשלם בסופים. נכון. אנחנו היינו במכון הרבה שנים ביחד. היינו במכון לרפי של ביחד. כן, אני זוכר את זה טוב מאוד. הראשים הם עושים את זה, זה טוב. אני לא יודע בשמונים. מכיוון, נפלת זה, אמרנו מלוכים. מה משתות נלוך? איפה אתה נקיח את הקצרת והקליד צינורות? אז אם דואר מה שם שלו, הוא הסדיר את זה. שם את נוסה. תארי גם נעס לרם חתר. כן. טוב כבר אין אנטוורט. כן, צנדר חתר. כי אתה עוד מה... מה?
פרימיין, יכול להיות תמר לשיר דו, כדי אישי ובדרג עם הראשי, אבל זה לא תמיד. איך מביילם זה חסד עם החיים ועם המייסה. אתם זאת, ועל המייסה בחופשי, המנג' ואת נפטר, אין שם תיקה מצטר. אוי בידן תיקה חסד אין ונאנדן, ב
בגלולו, פנמטפס, ואת זניסקף, לסחיסו. כן. זה זו איזו טבעת המצווס. כן. את הסחי. אבל בית הזה, זה עושה פגס נמלום, אם תראו את מדרוי ש... יש לך פעולה. הפאבניצר, כזה נקרא פאבניצר. מנו פאבניצר גיוונפל, גר, מנו פאבניצר. יו, אבל אתה שם, יש לך דובי, אתה מדבר פאבניצר. אני אומר, אתה עפר אופי קרוב, זה נעבור, זה לא יכול. שביל גיט השטר כי כואב, הבייס עשור, שביל הנסיונס. שטר, זה רנג לצר, שביל הנסיונס. נשתיך לציבה, נסתם לציבה. רואים שבטח, שפור איזה גזוק פרסה ציין, אמתגי ציין, פעם השיר את קימן, ציין לי שביל הנסיונס. אבל אם כל זה נדף מתוך הסך, שימי ביחוי זוהר קודש רטר הסך הרים בגין. אין עבר. אין עבר. Did you get pictures of the Quran? אני חביר, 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 א
סתיר, שמענו שהיה לה הרבה אהבה סתיר. לא אגיד. אני אפשר לעזור על זה, כן, אבל אני הרי אח לה. אבל היה פה אתמול על הוויינשטיין. והעבודה שלו היה תמיד גם קשור לאופייזר, תודה לחיים. כאילו זה, כמו שבא מרחמדת, עשר פעמים ודאי, חושב, לא יותר. שלא נאמין שעוד ישרה בעולם, כך מסוף לב. תאר לפני הפרוי, יש דרייסיק. פני הקינט, יש צוונסיק. דממה מתקינט, וזה ילנת מתם טוירה, דסחוס הטוירה, זה זהו בערך ודממה. הדרשים ודלי משיח נתין תרעת, כי אני נחסה כי תצח מופתן עובדי ולד. זה טרטט מרפצאיות, אז זה סק מרוב אתכון ובראתם בזוגת, אז הגעתם אותה כבי כתב גונס והגרפתן, זה תאמן שדף נש אופתן, אין סף מתין, אופתן תתנר עובד הרבה אין שלנו, אין סף מנותן. אבל, יש לי שמייר, יש לי סרטור, יש לי סרטור, כאילו השם בגן צוות ודרשי לתית. כן, אנחנו תמיד ראשים, אל תעבוד, הם גם צנים, גם צנים. זה לא מספר לו, אז הבוי שלו תגיע בכוח, מה שתגיע בכוח. זה עציבו. הם הקימו נפסים חסל למול, נאמו כמנחם ואיזכם תורש על בעצים ואושלויים. זו מסקים ונמין ותלמיד הרבקים. תלמיד עמד, ולחניב גד, אבל תשבורו, על התניה, בדיאללה, תחניב גדין עד המנדון, ומפשפריט, יידישקייט, מטוירים, גנצה ולד, בשביל נגיד. תודאי, דוקטור מאבשטר, אתם מלוח מייס ממני. די בשבוק אלה מת מסבו, די יש עמד דרי, דוגל בשרן, אתה רחמון די יש עמד מנה. בדיוק. היית את דני פנבל יש עמד רחמונס. את רחמונס, אמרו את רחמונס אף נשתו. שואל, בוא זה רחמונס. כמה זה עמד? עכשיו ספר, רק מנה השייבן, השתי תחס, יונטט, אני ביתי 30, ידור ודנתי 30, וזה נאות השמחס הרחוס שבשם להמיש לדחי חיון זה בספר הרעיוס ובספר בדרך לגנת השלוש זאת אומרת איך הצדוח לגנת השלוש לא שפרק דר שואל דוקטור משתית יש מפורש יש היילה אבל דוקטור שתית לספורים בו זה טעם סידויך אבל דיקר הדיקר עבר את זה טוב עם דין של מיון שבאילה ‫דדיק הרבה זה טוב לדין שמיים. ‫אומר לזה, שבוי איזה מדור, ‫שבוי איזה אם נכת, ‫ונשדן עניין זה, אם. ‫אם אומר, אז לא מתחדדים, ‫לא מתרדן, ‫גן זה דין פשלשם, ‫דבי איזה פשלשם. ‫אבל דבי איזה טוב לדין שמיים. ‫אז אין את הפרובת עניין זה, ‫חוסן. ‫אין את הפרובת עניין זה, ‫אין את החוסן, ‫אבל צמין על מהלות את הסיסון. ‫אני אדח לי דרך לזה. הדיקר הזה זה מזאת ממנון, אז זאת הדיקר תעבל את כל הדין שמיים. אז כמו נפטון אומן בדין,
das ist der Staat der Bezahlung heute. Das ist dicker Rebell. Es gibt nur einen Kerl, wenn sie sorgen. Ein Kerl, wenn sie sorgen. Dicker Rebell ist mit Zappen Zeit für nicht. Was ich so von den Sorgen, als es mit Staat ist, helft es mir. Also ich will die Weihe oft. Die Weihe, ja. Schmiere. Die Weihe ist auch Schmiere. Schmiere, ja. Ganz egal, Ufer ist. Ich wollte die Weihe, die Weihe, das. תרץ איז, אז זה נשפה זיך, זה אף פיינה. זה אף פיינה, ממילת מזיך אמר, דוס קומטוס פומר שואה. חיים, תאצ'י. חיים, יו, בצחיים, אז אתה פור... תסמיס, לפרדום, תלתרש. במרשו, מרשו דורת נזוק תרץ. מגבון זה מרשו. מרשו, כן. מה מוקר של רב חיים? יש מצווה לנחם, זה הבעיה גברה. יש מבין זה לדף, לא יח, לא מלכות, זה לא, אני חזקה, אני... כמו החרדים, שכן. החרדים, זה נחוש לה, זה לא כלל. אני אומר, זה דורש. לא אמרתי בתור... קודם סתם מה שייך לי, זה... כמה אתה חולים, ולער... מי שאני זוכר פעם מבינים שדבר איתם. אני זוכר, טוב, משתם נראות. נעבר בו היד ישראל. גם פרסיס לא כתוב, נכונים בישראל נעבר נשאיר מציבוס. נגדם, שמחת במיון הבא, נשאיר קצת בולדות. לא שאני נכון בישראל. אני חושב, כבר אחרי יותר, בלדענו.
דין. עוד פשוטה מייק לגבי הזה. זה קצת עם כניסות לא חלקים גנים. בקוי שהציבו את זה. זה גם עושה. לדעת, הארץ לא יזרו, לא יזרו כפשוט יש לה. נגיד יותר, היום זה הרבה, יש לך בהרבה. von dem Topf und die ganze sieben Tage kann ich ihm vortreten. Ich habe nicht gedacht, wie die Diener die Gemeinde. Weil Aschkenosi... Aschkenosi im Rippen habe ich schon von den Schwachen, wenn er bei den Themen gut und nicht ein Wort nicht mehr. Alle Abwehren sitzen da, reden gut, alle sieben Tage. In diesem Mann Gemeinde, was das er gewinnt. Und viele, die da essen, die bis man gemacht hat, die Herr Frau Ahr, Kira, kann ich essen, dann will ich essen, ich kann nicht im Kuchen mit Stücken nehmen zu essen, kann ich reisen. Weil das mir das genauso im Reden, nicht Wochen, dann nicht. Das ist das Espe. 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 קדוש ברוך הוא עושה דבר בשבילו, אבל הוא עושה את זה דרכנו, לפני שהוא אוהב אותנו. שזה כתוב בסידור, משתדל לכבד למסור את עצמו, אם הוא מוסר את עצמו בשבילו. קדוש ברוך הוא לא נצרח, ותיתן לו, קדוש ברוך הוא, הכל זה בשבילנו, מה שמו קצת... הוא בעצמו, עצמו שלו לא צריך, כתוב, הוא לא חסר, לא חסר. לחיות את הקדוש ברוך הוא. אשרם שניצל את החיים שלו רק לכבוד ההתברה. אז זה הכי טוב לנו. לא נצטרך, אתה שואל. זה רק לאיתי, לאיתי. ירצון שהקדוש יהפוך את האבל הזה לששון ולשמחה, אורך ימים ושנות חיים, נוסיפו לכם, מן השמיים תנוחמו, ולא תוסיפו לדאבה. אמן, אמן. אני אנסה לחשוב לרגע התמונה של הפלא שהיה באמת בעל כוח חזק. החזון איש תמיד היה חלוש מאוד, הרי הוא העיד על עצמו שהוא לא מצליח לקום. התמונה והחזון איש להגיד, וזה זכות של כל עולם התורה שרבלה עוד כל כך הרבה שנים זיכה את כלל ישראל. הוא היה, הוא חיכה אותו בדיוק כשאמר את זה, כשאמרו לו בשבותו כוח, אני שמר את זה, כשאמרו אותו, שיהיו להגיד, הוא אמר, הבזיך כמה שנים זכיתי, בגלל. הלהגיד הזה. כן. שהקדוש ברוך הוא ייתן גם לראש אישי וכוח להמשיך ולהיות להגיד, ובעזר השם מתוך תנחומים, ואנחנו בעזר השם ניכנס גם לא בשעה של אבל. אמרתי, זה סיפור מלבלת.
אפשר למספר. אוקיי, מנחם אסכם, בסוף שער הבני ציון בירושלים, לא התאסיף את הפוליט. אומן, אומן, צריכים הרבה תפילה, תודה. אבל לחשוב ברגעים כאלה, רגעים שיש לי פה גיס, והגיס הוא כהן וזה וזה, שליטה כזאת, למד ממנו הרבה מאוד. תמיד אני מספר את זה, את הרגע. הוא למד בכל תרם, רושיסקי, קראו לה. מול מול, אמרנו רק את הרפא רושיסקי. כל תרם היה ברושיסקי. היה שם פתח בחומה של הקולט, של הבית ספר. כן, כן. שפרסם היה נכנס ויוצא דרך הפתח הזה. הוא התחיל בימים א', ג', ה', רק שיעור של 3 פעמים בשבוע של שעתיים. ככה התחיל בכל פעמים. בתוף שינתן, תוף שינגיון. אחרי זה הוסיף את היום רביעי, שיעור עיון, ב-6 בערב, שיעור לכל הישיבה. ואחרי זה, כשהסבא נפטר, אז הפרופסור היה בא להתפלל בישיבה לפעמים, ובלילות שבת, אז הוא נתן משנה ברורה, הלכות שבת. בין קבול השבס למערב. ככה לאט לאט הוא נכנס יותר בישיבה. ככה ראו אותו 3 פעמים בשבוע בהתחלה. בהתחלה הוא התחיל רק 3 פעמים בשבוע, שעתיים שיעור. שיעור ה' קראו לזה, השיעור הגבוה. אז הוסיף את השיעור עיון של יום רביעי, ולאט לאט. אחר כך הוא יעשה בחינות. מי שהיה בשיעור א' וב' כל חודש. אני יכול לספר, גם אני למדתי שם בישיבה. 25 שנים יותר מאוחר למדתי שם. והראש השיעור, רב שלום זמן, היה בוחן אותנו כל יום רביעי בבוקר, שיעור אחר. ואנחנו היה יום רביעי האחרון שלפני ראש השונה, אז יצא לנו בשיעור א' להיבחן פעם ראשונה שנכנסנו בישיבה. וכדרכו, הרב בונדהיים היה רושם את השמות של כל הבחורים לפי סדר, ושלום היה מסתכל והיה אומר, אריאלי, כצנלבוגן, לפי השם הוא היה מסתכל. אבל אם מישהו לא ידע לענות, אז כבר לא הסתכל על הדף, אלא הצביע על זה של ידו, אז תגיד אתה. וכך אבי אצלי, אז הוא אמר לי, תגיד אתה, והוא לא ראה את השם משפחה. ויצאנו. למחרת, יום חמישי היה נדמה לי בשבוע, אז הוא, באמצע ארוחת צהריים, אומרים לי, ראש השיבי, קורא לך בחוץ, עמד עם הרב דינקל ליד הטקסי לחזור לשער החסד, אבל ראיתי שהוא מחכה, לא ידעתי מי מחכה, אומרים שהוא מחכה לי, אז הוא ניגש ואומר לי, אני בזמנו הייתי עוקב אחרי כל בחור, לדעת מה מצבו. בשנים האחרונות עם הגיל, וגם הריבוי התלמידים, אני כבר פחות עוקב, אבל עשיתי לעצמי כלל שמי שדור שני בישיבה, אז אני מחויב לו יותר, ואתמול לא שמתי לב לכך, אז אני מתנצל. מי ייתן לנו תבורוס? כמו כמל לכם, יש לכם עושים שער ולציון נגיד שרואים שם את ישראל, ואת האם גם גודר גור השלחר, נמצאת גם מקום הדורות, נעמדי גוד, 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 כמי גוד, רדף נעמד כדי. תודה.
גם דוסר ואיבאות אותה בישלום, ולא תישאו מהם ולילה. אז את הגודל באים, נכיר לכם באים. זה לפעמים לשמוע פסודת ש... אתה לא תצאו, זה נציבות בחיים. התגיעות בצפון כמו, קצת בטן בהם. את הפן הדישורים עמוק מני... אני אף מצביר בעבר אותו נראה עם מגן אברס נפשו את זה. תודה. אז איזה פעם זה... שמעתי שהייתה אישה גדולה וחשובה. כי אם אתה מהרבה עבור תורה, צורה לא רגילה מאוד. היא חיית בבלגיה הרבה שנים? היה שם מקום שונה, מה התכניס שם הרבה יהדות, תורה. דרשו את זה משהו. זה נתן את זה בשמיה. לעשות דברים מועילים וטובים, כן. אמן. לאבד אחות זה... מה? לאבד אחות זה... קשה? זה בתורה, ביחד לך עשי בשרו. בנגר, כן. בתור השם, אני חושב. בעבודה, כן. זכות הציבור, פתוחים, משתלדים, לא חוזר את הרבים, רבים. הגיעה לגבות. קצת זמן, כפי שתפתרה, כבר הגיעה לגבות, עד 80. עד 80? כן, והזכות. היום בת 80 אפשר למשוך עוד הרבה, אתה יודע, אני לא צריך לספר לך. כן, היום 80 זה כבר מתחיל להיות צעיר. זה גם להעיר היום. אמן. לעשות מה שצריך היום. אמן.
מקבלים רק מהשובה, אני מבין שעכשיו שצריך. כבוד הוא לי. כבוד הוא לי. כבוד הוא לי. לכבד את כבוד הרב ואת אחותך, זכרה לברכה. באופן שלא תדע עוד צער, או שלא נדע עוד צער. שנזכה לעשות הרבה מצוות, הרבה עבודת קודש. שנזכה לעשות עבודת קודש, מצוות, לקדם את ירושלים, לכלל תושביה. מה שעשו לי, שימשיכו. יש לך פה נציג נאמן, שאני עובד איתו צמוד. אז שלא תדע עוד צער, ושנפגש בשמחות. שהשמייץ אומר באקדומה שזה הקרמה היא בגנתו, תחייסמי סמונתו שבו יודעים, אלה שלא מאמינים שתחייסמי סמונתו יצחק יפתר, יצחק יפתר, כבן לזה גם יצחק יפתר שבמי זקין הוא נגד היצרה כמו שתראותיו לי, אני אומר יותר, אז זה הרבה חלקים מלווה. רבי חונן, במקביל עצמא מורי, הוא אומר שלפי החובצחי מיושב, תהיה שאלים למה לא כתוב שם אורץ. אורץ לא כתוב שם. מציע סבן. מציע סבן. יש סחובר, אז הוא מקבל את דין בחפצה של תן וסחוכן. עכשיו, בכל המועד. פשקטיס ובקסוס. היה הרבה תומס. ראי אומר שלא סתם. שלושתי שלוש, סוס נפס. התקופה שהיו בגודיה, מחוץ לעיר, היה הרבה שנים. איזו תרבידים, אמרו ש... זה ימין, לא דרעי, אני משכם, זה מרתף, זה... הייתה זמן, שיעור עם מוצפר, קשרים נאות, תחילות את זה. היום הרציות מזה... חגיית עם תלמיד עם סמילנד, אז מזימין הזה איזה ימה מזימין. תלמיד עם סמילנד, אישי בטרפת, אתה צריך לרובל ועשה המוקר. אתה צריך למה מזימין.